אני מיץ תפוזים ואשמח גם לבוטנים, תודה. אם אתם חושבים שלהריץ האקתון זה מסובך והדרך היחידה לעשות אותו זה בפיזי, תחשבו שוב. נא לחגור חגורת בטיחות, אנחנו יוצאים לדרך. ברוכים הבאים להאקתון ISDG. אני דן מוויסטארט והמסע שלנו מתחיל ביעד הקיימות הראשון על מפת העולם. בואו ונבקש מהטייס לנחות בהודו. נאגוס! נמסטה. נחתנו בקולקטה, אנחנו נמצאים בלאונג' ממש בלב העיר הסואנת. ומה קורה פה? אני מתרחק טיפה מהחלון. אז יש כאן כמה תחנות שהילדים עוברים לפי הסדר. בואו נראה איך מתרחשת למידה פעילה. נתקרב ונקשיב לתחנה הראשונה. הם רואים תמונה הרבה יותר גדולה של הדבר. אז אתם הולכים היום לעבוד כצוות, והצוות הזה זה אחד הדברים המרכזיים שהובילו אתכם להצלחה. וסיפור קטן על זה, בגוגל עשו מחקר, מהו הצוות הכי... ניב מציג לנו את האתגר הראשון. רוצים לראות מה ילדים עושים? בואו ונקפוץ להתרחשות בתחנה השנייה. צריך להיות פה קצת בשקט, כי הילדים מפצחים בעבודת צוות את הקנבס ליצירת הצוות החדש שלהם. פה בעצם הם מנסחים את כל השדות. יש כאן את התפקידים שלהם, את הערכים, את צרכים וציפיות, את המטרות האישיות, ואפילו חולשות וסיכונים. ברגע שהם מסיימים, הם מגישים את זה וטסים זריז ליעד הבא. אופסי, נראה שיש לנו איזה בעיה. תפסו לנו את המושב בטיסה הזאת וצריך לפתור פה את החידה. טוב, אני לא הולך לגלות לכם באמת את התשובה. תעצרו את הסרטון ותפתרו אם בא לכם. אבל מה שחשוב להבין, שעל מנת להתקדם בין שלב לשלב, הילדים יעברו כל הזמן דרך הרפתקאות והפתעות. מבחינתם הם בחדר בריחה. בואו נדלג ליעד הבא. נחתנו הפעם בג'אווה אינדונזיה. הגשם לא מפסיק לרדת כאן, אבל המים לא נגרים בצורה נקייה, וזה בדיוק האתגר שלנו. בחדר הזה הילדים יחתרו להגיע לשורש הבעיה. הם יעשו את זה דרך סרטון ההדרכה ולפצח קנבס, אבל הפעם הם גם יכירו את הילדים אריף, איווה, סבתא איבוטיני ושאר בני משפחת סיטואן. הנה הם נמצאים כאן, אבל מה שבאמת מגניב זה שהם גם יוכלו לדבר איתם. כמובן שהדבר הזה קורה דרך ממשק של AI bot. דרכו הילדים יוכלו להיחשף בעצם לאתגרים ולחיי היום-יום של המשפחה. אבל אני רוצה להראות לכם עוד משהו, את מרכז ההשראה. He's ahead of the field and Usain Bolt has stopped! Usain Bolt has stopped at the 50-meter line! Oh, that is a pity! אז מרכז ההשראה מאפשר לתלמידים לקבל עוד מידע, לצפות בסרטונים מעוררי השראה, להגיש עבודות, לקבל טיפים, להתעדכן בחדשות ההאקתון ולראות איך שאר הצוותים מתקדמים. כמובן שזה גם מקום מפגש להתערבב בו בהפסקות שהולכות להיות, אבל בעבור זה יש מרחבים יותר טובים. אז בואו נעשה רגע סיכום. האקתון דיגיטלי, מה מחכה לכם? מדובר ב8-10 שעות של הרפתקאות מטורפות מבחינת התלמידים, ומבחינתכם עבודת צוות, פתרון בעיות אמיתיות, למידה פעילה, חקירה משותפת וחוויה משמעותית וכיפית. רגע, ומה עם אוטובוסים, לוגיסטיקה, קייטרינג, מנטורים? כלום, נדה. למעשה הילדים יכולים לעבוד מהבית, אפילו עדיף, ואפשר לגייס הורים בתור מנטורים, גם הם מהבית, ולהפוך את זה בעצם לאירוע קהילתי. הילדים נחשפים ל-AI, אבל לא בדרך של העתק הדבק, אלא ככלי לחשיבה ביקורתית, לחקירה, ליצירה. זה העתיד שלהם, ואנחנו כאן להראות להם איך להפוך אותו לכלי משמעותי. ואתם כמנהלים לא צריכים לעשות כמעט שום דבר, אנחנו נדאג לכל הפרטים, כי המטרה שלנו זה לתת לתלמידים ולצוות חוויה מעצימה ובלתי נשכחת. טוב, זאת הייתה טעימה קטנה, לא נוכל להישאר פה כל היום, אז אם אתם רוצים עוד פרטים, תדעו שהם
פה למטה. דברו איתנו. יאללה, נתראה בבורדינג. 17 sustainable development goals. Let's get to them, cause the more you know. Look, in some corners of the world today, people are living on $1 a day.